יובל ואני הכרנו בגיל 16 בתנועת הנוער. בעצם הוא היה מדריך של השבט הגדול, אני הייתי מדריכה של השבט הקטן. לאט לאט נרקמה לה חברות טובה. לי היה קושי במתמטיקה בתיכון, ויובל היה מאוד מאוד חכם. והיינו פותרים תרגילים ביחד, ולאט לאט, במקום לשבת שעה, שעה וחצי על שיעורי בית, היינו ככה יושבים עד השעות הקטנות. זה בעצם מה שככה בנה אותנו לאט לאט. זה היה בערך שעה וחצי לפני שבת, שבת חורפית. ירד המון גשם. יובל הפתיע אותי, ובמקום לחזור הביתה מהצבא, הוא בא אליי לקריית שמונה, לשבת שלמה ביחד. היה ממש מיוחד בשבת הזאת. ירדנו למטה, ויש שם ספסל כזה של קק"ל, וכל אחד ישב מצד אחר של הספסל, אמרנו, כמו פגישת עסקים, יושבים ומדברים על הקשר, כי הוא באמת נהיה רציני. והקשר שלנו היה מאוד מיוחד, קצת אולד פשן כזה, כתיבת מכתבים אחד לשני, או לשבת במקומות כזה היסטוריים. ליובל ולי היה מקום מיוחד בירושלים, שהיינו יושבים שם הרבה. זה היה על החומות של העיר העתיקה בירושלים. ככה היינו מטפסים מעל איזה שער ומתחילים ללכת לאורך החומות. כל כך הרבה ערימות של היסטוריה, הרבה דורות לפנינו בעצם הלכו כאן. זה היה המקום לשיחות. אם רוצים לעשות איזו שיחה, אז יודעים שהולכים לשם רגע ומדברים על הכל. כשישבנו שם על החומות, אז הרבה דיברנו על העתיד שלנו ביחד, כי בסוף לשם שואף זוג אוהבים צעיר, והיה הרבה חלומות, הרבה מאוד. אחרי שיובל נהרג, נסענו לשם גם המשפחה שלו וגם החברים, ככה לטייל על החומות, רציתי להראות להם את הפינה הקסומה שלנו. מאיפה בעצם ישבנו ועל מה הסתכלנו ועל מה חשבנו. איך שהתחלנו לעלות את המדרגות, אני התחלתי לבכות. הגוף שלי רעד ממש, והתחלתי לבכות. הרגשתי כאילו כולם פורצים עכשיו למקום הסודי שלי. כולם נכנסים לפינה הקטנה הזאת, ואל תיכנסו לשם, אתם לא יכולים. אני בתור חברה של הרוג במלחמה, אין לה את הבמה שלה, היא תמיד צריכה קצת לגנוב מכל מיני במות. היא צריכה לגנוב מהבמה של המשפחות שכול, והיא צריכה לגנוב מהבמה של האלמנות. כאילו, כל פעם מנסה לחפש איפה המקום שלה. אני הכי מתגעגעת לנורמליות ולרוגע, וכמובן לכל המכתבים והחיזוקים והצחוקים והחוכמת חיים, כאילו לכל מה שאהבתי. רוויה.